פרופסור איתן גלבוע, שלום איתן. שלום. מומחה לארצות הברית באוניברסיטת בר אילן וחוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. איתן, עד כמה ההודעה הזאת, הדברים הללו של שר ההגנה האמריקני, עד כמה הם דרמטיים? אני חושב שמאוד דרמטיים אם מסתכלים על ההיקף, על סוג הנשק והעיתוי. בעבר היו מקרים שבהם ארצות הברית השעתה לזמן קצר כלי נשק, פצצות ואמצעים. אבל עכשיו ההיקף הוא מאוד משמעותי, כי מדובר על הרבה מאוד חימוש. סוג הנשק שהוא מאוד תמוה, ושעמיחי הזכיר שמדובר בעיקר בקיטים שהופכים פצצות טיפשות לפצצות חכמות. והרי כל הטענה של אלה שמתנגדים לסיוע הצבאי האמריקני לישראל היא צמצום הפגיעה באזרחים. אז אם אתה מונע קיטים שנדרשים להפוך פצצות טיפשות לפצצות חכמות, אתה עושה בדיוק ההפך. והדבר השלישי זה העיתוי. וכאן ארצות הברית לוחצת על הברקס בצורה מאוד משמעותית. היא אומרת לישראל, אתם, הזרנו אתכם כמה וכמה פעמים לא לפעול צבאית, אם כי הם אמרו, כל הזמן הם אמרו, פעולה צבאית משמעותית, לא כל פעולה צבאית. נתניהו מצפצף עליהם, אמר להם, אנחנו ניכנס לרפיח, עם עסקה, בלי עסקה. אז זו התשובה מסוימת להתגרות של נתניהו, אבל אני רוצה להדגיש שמדובר גם בלחצים פנימיים של הצוות שמנהל את מערכת הבחירות של ביידן. ועדיין זה רק הכרטיס הצהוב או כבר רק הכרטיס האדום? לא, זה כרטיס, בוא נגיד כרטיס באמצע. מה זה הצבע של צהוב ואדום? זה סגול, נאמר לי, משהו כזה. או כתום, אל תתפוס אותי. או כתום, משהו באמצע. שדרגם חושבים על זה גם בתחום הכדורגל, כי מצד אחד הם מעכבים. מעכבים זה אומר שהם לא שולחים לפי לוח זמנים, אבל מצד שני הם מאיימים ואומרים, אוקיי, אם תמשיכו במה שאתם עושים, בניגוד למה שאנחנו אומרים, אז זה יהיה כבר כרטיס אדום. כלומר, זה לא יהיה עיכוב, זה כבר יהיה לא מספקים לכם. וזה רק רפיח, או שתרמו לכך גם הדברים שנשמעו מצד אנשים בקואליציה, חברי כנסת ושרים, כמו למשל, ויש עוד דוגמאות, השר שיקלי שזלזל בביידן ואמר שהוא מעדיף את טראמפ ואחרים. כן, אני חושב שזה גם וגם. תראה, יש כל מיני שרים ממשלה שמתבטאים בצורה נוראית כלפי ארצות הברית, וזה מרגיז אותם. אבל אני חושב שאם אני צריך להתייחס לגורמי פנים בשתי המדינות, אני חושב שזה יותר משמעותי בארצות הברית. יש קבוצה לא קטנה של צעירים בבית הנבחרים, בסנאטורים בסנאט, שהם דורשים ליישם לגבי מדיניות ייצוא הנשק של ארצות הברית לישראל, תקנה משנת 1997, שנקראת על שמו של הסנאטור פטריק ליהי, אחד שתמיד עיין את ישראל, והתקנה הזאת אומרת שארצות הברית לא תשלח ציוד צבאי למדינות שמפרות זכויות אדם. עכשיו, מה הלוגיקה של השעיית הפצצות? האמריקאים אומרים, אנחנו חוששים שאתם תשתמשו בנשק שלנו כדי להפר זכויות אדם, ואז זה בניגוד לתקנה הזאת של ליהי, ומי שדוחף הכי הרבה על התקנה הזאת, או ליישום התקנה הזאת, זה אותם פרוגרסיבים, זה אותם, אני יודע, מהצעירים בבית הנבחרים, אולי איזה משהו כמו 18-20 סנאטורים, בדמוקרטים, כולם דמוקרטים, בסנאט, והם כל הזמן לוחצים על ביידן, מאיימים עליו שלא יצביעו עבורו בבחירות, זה הקהלים שלהם בבית. אז אני חושב שחלק מזה קשור למדיניות הבחירות של ביידן. יש לו שני צוותים בבית הלבן. השאלה, אני קוטעת אותך רגע, פרופסור גלבוע, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים הרבה על מצד אחד בחירות, מצד שני באמת ידידתנו שבאמת מסייעת לנו רבות, מצד שלישי חלק הצהרות קצת של כפיות טובה. אלה נתונים שהיו קיימים כל הזמן. האם יכול להיות שפשוט חושבים שדי, שאי אפשר יותר? כן, אני חושב שבמידה רבה זה די נכון. האמריקאים לא הפעילו לחצים כאלה במשך חודשים רבים. בייחוד המלחמה בשלב הראשון הייתה בעצימות מאוד גבוהה. דווקא בחודשים האחרונים היא ירדה לעצימות נמוכה, שזה בדיוק מה שהאמריקאים דרשו מישראל, וישראל אכן ענתה על הדרישות האלה. עברה למלחמה בעצימות נמוכה, יש כל הסיפור של רפיח. כאן יש סתירה מסוימת מבצעית בדברים של ארצות הברית, לפני שמצד אחד הם אומרים שאכן צריך לסלק את חמאס מעזה, מצד שני הם עושים כל מיני פעולות, כולל הסיפור הזה של השיית משלוחי נשק לישראל, שדווקא מחזקים את החמאס,
אז אתה שואל אותם, מה הסיפור פה? ואני חושב שצריך להבין את זה במסגרת היותר רחבה, שאמריקאים חושבים בתמימות או שלא, וזה לא משנה, שאולי ניתן להוציא את חמאס, אבל בדרך אחרת. וזה החזון הגדול שלהם, המפץ הדיפלומטי הגדול, שבו מכניסים את ערב הסעודית להסכמי אברהם, ובונים את הציר הזה נגד איראן, של ישראל ומדינות ערב המתונות, שהציר הזה הוא יחליף את חמאס בדרך דיפלומטית. לסיום, כשאתה אומר, האמריקאים חושבים בתמימות או שלא, באיזו מהאפשרויות אתה, פרופסור גלבוע, בוחר? זה שילוב של שני הדברים, אבל אני חושב שזאת אמון, ביידן צריך מאוד, א', שתהיה הפסקת אש כי היא מפריעה לו, הוא רוצה הפסקת אש כי זה אולי יצמצם את ההתפרעויות והמהומות שיש בקמפוסים, זה לא הפגנות, זה מהומות. הוא לפחות יצמצם אותם מבחינתו. לפחות יצמצם אותם, ויצמצם גם את הביקורת שיש עליו, מתוך הגופים האלה שהזכרנו מקודם, שזה המוסלמים, הפרוגרסיבים והצעירים, ומצד שני, הוא רוצה את הפסקת האש כי הוא חושב שזו הדרך היחידה כדי להגיע למפץ הדיפלומטי הגדול, והוא כן חושש שבאמת ייפגעו הרבה אזרחים ברפיח, וזה יעצים את הביקורת כלפיו שהוא לא יוכל להסתדר איתה. אוקיי, אנחנו צריכים לעצור כאן. פרופסור איתן גלבוע, מומחה לארצות הברית באוניברסיטת בר אילן, חוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם.